לטוס, אני ואימא ופרח הלוטוס. כתבה ריקי זקן. עוד רגע ידלקו אורות מטוס ויגישו לי כוס, בה אניח את פרח הלוטוס. עוד רגע המראה, מבט אחרון במראה. מבט אחר קדימה, לידי יושבת אמא, מחייכת. עיניה נוצצות אל הלוטוס שבקוס. ידי בתוך ידה, אמא לוחשת, אל תדאג. לטוס, אני ואימא ופרח הלוטוס. אל אושר צחוק וממתק, עוד רגע ניגע במרחק.